חליתי בקורונה, האם אני זכאי לפיצוי מביטוח לאומי? הקורונה גרמה לי לפוסט טראומה או דיכאון. סבלתי מלחץ דם, מבעיות בריאות או בעיות בלב שהחמירו עקב הקורונה? איך ביטוח לאומי יפצה אתכם? קודם כל, דבר ראשון, יש לנו את הפיצוי של דמי פגיעה. דמי פגיעה, מי שנפגע בתאונת עבודה, יכול לתבוע מה שנקרא ימי מחלה, תעודה ראשונית לנפגע בעבודה, במשך 90 ימים הראשונים. מי יהיה זכאי לפיצוי כספי לדמי פגיעה מביטוח לאומי ויוכר כתאונת עבודה? כל עובד שעקב מקום העבודה שלו חלה בקורונה, יוכל לתבוע מביטוח לאומי תאונת עבודה עקב קורונה. למשל, נהג אוטובוס שהעלה נוסעים שעלו לאוטובוס, ואחד הנוסעים הדביק אותו. רופא שעבד בבית חולים, אחות שעבדה בבית חולים. כל האנשים האלה למשל יוכלו לתבוע את ביטוח לאומי בתאונת עבודה עקב קורונה. בן אדם שנמצא בבידוד ונדבק במקום העבודה שלו, האם הוא יהיה זכאי לזכויות מביטוח לאומי בתאונת עבודה? אם יש לכם קרן פנסיה ויש לכם רכיב של אובדן כושר עבודה, תוכלו לתבוע לקרן הפנסיה ולתבוע פיצוי של אובדן כושר עבודה. מרגישים מבולבלים? יש לכם שאלות? אנחנו כאן לעזור לכם כדי למצות את הזכויות שלכם. תרימו טלפון ונראה איך אפשר לעזור לכם לצאת לדרך.